נמצאים כאן לפנינו יהודי נדיר, יהודי שהגיע חוץ לארץ, לארץ ישראל, לפני שהיה אפילו מחשבות כאלה אצל רוב הציבור, וזכה לייצק מים הקדוש הישראל, גדול הישראל, והיה קשור להם בלב ונפש. האהבה שלו לרב אלר ושאר גדול ישראל שלו קשר איתם היה תופח על מנת להטביח, ובעצם הוא בזה הוא הצליח לייסד כמה מקומות של חינוך בחוץ לארץ. יש סיפור מעניין מאוד בפרשת השבוע שאני חושב שזה מאפיין הכוח שלו. דיברתי איתו כמה פעמים על איך זה היה שהוא הצליח להקליט את השיחות אז real to real לפני עשרות שנים, שהרעיונות האלה לא היו קיימים פה בארץ. הוא הסביר לי איך שהוא הבין שזה חשוב מאוד לשמוע את הכל. הקשר במה שכתוב זה דבר אחד, אבל הוא הבין כבר אז שמי שיכול לשמוע, ההשפעה של הדברים זה כבר יהיה ברמה אחרת. הסיפור אומר, בעיני ישראל כובדו מזויקן ולא יוכל לירויס, אומר הסיפורנו שכדי לברך החלק מזה זה לראות שיהיה קשר טבעי בעיניים, פיזית טבעי זה נותן כוח לקשר בין רב לתלמיד. אני שראיתי ישכמר מאחורי רוב, ראייה, משמוש, שמיעה, הכוחות הטבעיים האלה זה דרך שעוברים ומעבירים מושגים ביהדות. אני חושב שכל אחד שהוא הכיר ראה הסייבר פולמי אופס. אי אפשר לדבר איתו ולא להיות חיוך לא רק בפנים שלו, אבל פשוט הוא היה עוטף את זה שהוא דיבר איתו ומביא אותו לרמה של שמחה ואהבה. תשוקה שלו היה ממש כדי להיות דוילה ומשקה, לקחת מהתורה ששמע מרבותיו ולהעביר את זה הלאה. הנעימות בהליכותיו, האכפתיות על היחיד, לא חושב שאני זוכר מקרה שמישהו עשה לו איזושהי טובה שהוא לא הלך במיוחד להגיד לו תודה. הוא העריך כל פעולה שמישהו עשה בשבילו. בין שזה היה עניין להיות שליח ציבור בכל, להיות שליח ציבור להעביר את המסורת שלנו לדור הבאה, הוא לקח את האחריות במלואו. ללכת לבית שמש, לבני ברק, ללמוד.
Ich bin doch ein junger Mann. נמצאים פה כדי למות. כן פנסיה, לא פנסיה. נמצאים פה למטרה ללמוד וללמד. לבן אדם בשנים כאלה, בגיל כזו, כזה צעיר, עדיין רוצה לכבוש את כל העולם. אני חושב שדמות תוקינו, השמחה לחיות כבן תורה, חקוק לא רק בלבבי, אבל אני מניח בכל אלה ששמעו, דיברו, לקח ממנו עצה ושירה, יהיה חקוק בליבם, וגם הם יכולים למסור באותו רמה של אהבה ושמחה ואכפתיות על הזולת, שזה בעצמו יעשה שהוא יהיה עדיין בחיים. אחסם ספר מפרש את הפסוק, ויסלך נוח את אלוקים ואיננו כי לא כך עשו אלוקים. כמובן הוא נפטר ואיננו. אז הוא אומר, מסושלח, הישו צדיקים, לא ככה יעשה אלוקים ואיננו. אבל מי שיסד ובנה מוסדות, משפחה לשם ולתפארת, עדיין נמצאים, שזכותו חקוק בליבם, ודמות נקרא באלה שהכירו אותו מעמוד, שיהיה לו המשך על בי הסגויל במהרה ומחר שלוקים דימה קופון ומנהי מרמי. אמי. הרב הגרוין, רב מלוריץ, מורד האסטר ואיץ תפילו. Sweet man, such a sweet Talmud Chacham, such a sweet demeanor, such a sweet Hadras Ponim, such a sweet smile, such a sweet voice in talking, in singing, in learning. His face lit up, if you were telling the Chiddush. His face literally shone with happiness, with a ziv upon him. He was a walking, living Musa Sefer. And I have to admit, I didn't know him well. You always think, I should have gotten to know him much better. He was in the Beis Medrash. He went to Shiurim, still every day. Up till recently. He was a Talmud who reflected his Rebbeim, as it was said, Teufel Chamanas Lahatfiach, a perfect description. Never felt that anything kommt mir. You can see such an unassuming person who never asked for anything, never demanded anything, never felt that he was anything special, didn't show anything. David Yosef was his name. David is Ne'im Zmiras Yisrael. And the Pasuk Vayomas Yosef, Bechol Hador Ahu, comes to mind, that this is really the passing of the door to a great extent. Tol l'shamayim v'tol l'brios, nuach ha'brios nolcha himenu, lived for Torah, for nuach l'brios, just an amazing, wonderful
person. You could learn, a Musa Sefer, you could learn just from observing his actions, his interactions with other people, a lot to learn from. It struck me when I heard the news that he always expressed concern for his wife. He's always concerned about his wife's health. And he made certain changes in his life that reflected that concern, and a concern for others, a concern for others. And then I heard this news, it was very... We all, in our base medrash, gained from him, learned from him, benefited from his presence, and benefited from, I mean, whenever he would tell a story, it was a limud. But watching him was a limud, and talking to him was a limud. Sichas chulin, shel tamid chachamim, toirahu, was very literally true for him. I'll miss you. We'll all miss you. Be a melech yeshu for your wife, for your whole family. Mach Hashem ulkim dimam yal kaponim uvila amodus lanetzach. Mach Hashem dimam yal kaponim. Amen. Aben Reb Moshe. חז"ל אומרים, בכל יום יהיו בעיניך כחדושים. אבא היה לו כוח חידוש עצום כל החיים שלו. כבר בגיל 12 הוא פרש ונסע למרחקים לדוד שלו ללמוד, ואחרי זה הרחיק עוד יותר בגיל 13, מרחק 3 ימים מהבית שלו, מישיבת נר ישראל, כי הוא ידע שבמקום שלו הוא לא יוכל ללמוד כמו שהוא רצה. אחר כך הוא הרגיש שכבר באמריקה הוא גם כן מיצה את עצמו. הוא נסע לגולוס, לארץ ישראל, ושם התחיל פרק חדש בחייו, שהוא נדבק ברבויסוב, רבלה מישקובסקי, והתקרב מאוד לרבלה לופיאן. אחרי זה הוא נסע גם לתל אביב, למיכל פיינשטיין. תמיד הוא חיפש עוד ועוד, הוא מעולם לא הסתפק במה שיש לו. הוא זכה לסיים את הש"ס כמה פעמים בעשרות שנים האחרונות. אצלו הדף היומי זה היה חויק ולא יעבור. אבל כל פעם הוא למד את זה בצורה אחרת. פעם עם הדף הזה, פעם עם הביאור הזה, פעם הוא כתב על הש"ס את כל החידושים. הוא כל פעם חידש את עצמו, לא ללמוד את זה באותו צורה, אלא תמיד עם איזשהו קוק אחר, עם איזשהו מפורש אחר. ב-15 שנה האחרונות היה כותב לנו כל שבוע דבר תוירה, ושולח את זה לכל המשפחה. הוא היה כבר עסוק בזה מתחילת השבוע. הוא מעולם לא הסתכל על משהו שהוא כתב שנים קודמות, תמיד כוח החידוש, לחדש ולומר. מעולם לא רצה להגיד את אותו דבר פעמיים. גם בגיל מבוגר הוא תמיד היה תלמיד חוכם, תמיד הלך לשמוע שיעורים. הוא עכשיו לא מזמן זכה לסיים ש"ס משנייס בעיון, והתחיל עוד פעם. תמיד הלך לשמוע עוד שיעור, נסע למרחקים, לבני ברק, כל פעם שהיה איזשהו ברברב או משהו, איזשהו כינוס, הוא היה שם לשמוע במוסר, בלימוד, תמיד להתחדש עוד ועוד. הגשמק האמיתי של אבא היה שנגיד לו איזה דבר תרא, איזה חידוש. משהו חדש. תמיד רצה לשמוע עוד ועוד. אחרי הנישואים התחיל הפרק שלו של חינוך, גלה לארצות הברית, הלך למקומות נידחים, למקומות שבתי ספר מאוד מאוד נכשלים, ושם הוא פשוט
בנה אותם מהיסוד ועשה אותם ממש ליהודים, יהודים בני תירה. הגיע עכשיו לבית חולים תלמיד שלו לפני 50 שנה. אני זוכר את הפרק שאבא לימד, הוא אומר, אבא לא היה רק מנהל, הוא תמיד הקפיד גם כן לומר שיעורי גמורה, נכנס לכיתות והפיח בנו כל כך הרבה שמחת הלימוד ושמחת היהדות. המדרש בתנחומי אומר שהיה צדיק אחד שלמד מסכת חגיגה והוא נפטר, ואף אחד לא ידע מי הוא מתי הוא שהוא נפטר. באה אישה אחת והתחילה לבכות ואמרה שצדיק אחד נפטר וצריך להספיד אותו, ואז ידעו להגיע לבית שלו ושאלו אותה מי את, אז היא אמרה אני מסכת חגיגה שהוא כל כך עמל בי. ברור לי שעכשיו משתתף איתנו גם מוירוי ורבוי רבאלה, שהוא באמת כל כך טרח והחייה את רבאלה לעולם, אם זה בלב אליהו שהשיחות שם היו מההקלטות שלו, ואם זה מהספר שהוא כתב, הספרים שהוא כתב על רבאלה, כמה שהוא דאג והלך וטרח ונסע לחוץ לארץ וטרח ביגע מאוד כדי באמת להביא את רבאלה לעולם, שהעולם יכיר, שהעולם ידע כמה הוא שמח, והיה מספר בדיוק את המייסים שלו ואת הדברים שהוא חווה איתו ביחד. כל מקום שאבא לימד, אבא העיב את התירה הלומדיה. אפילו כשהוא יכל ללמד שיעור אנגלית, הוא הכניס שם, הוא אמרתי לו, מה אתה מוצא בזה? אני עושה הרבה הרבה יידישקייט, אני מכניס להם גשמק ביידישקייט ביהדות, דרך השיעורים האלה גם כן. אבא היה עם אחריות, והיה לו אחריות עצומה למשפחה שלו. אחרי שאבא טעם, טעם התירה, אז הוא החליט שהוא צריך גם לעשות משהו עם האחים והאחיות שלו. אז הוא הביא את אחיו, הצעיר יותר גם כן, לנר ישראל, והיו צריכים לשלם את השכר לימוד. אז אבא היה יוצא... שיוכל לפרנס את השכר לימוד של אחיו. ואבא זכית באמת לראות שכל הילדים שם יצאו בני תירה מופלגים. היה לו שמחה עצומה בזה לראות את המשפחה איך שהם יצאו מאמריקה שלפני 80 שנה. ואחרי זה הוא שלח את אחותו לאמריקה וגם שם יצאו כולם בני תירה אמיתיים. וכל המשפחה זה נדיר שבתקופה הזאת יצאו אנשים יראי שמיים, והכל בזכות המסירות והחיות של אבא. אבא לעצמו לא דאג אף פעם. תמיד השמחה שלו היה לראות שאחרים נהנים, לתת, לתת בשמחה, בסבר פונים יופס. זה היה הנאה היחידה שלו, לראות שלאחרים יש. הזכיר פה כמה שאבא טיפל במסירות באמא בצורה יוצאת מן הכלל, וגם שם ראו שהוא עזב את הכל בשביל להיות איתה. אבא בא עכשיו לשמיים עם ספר שלם, עם 84 שנות עשייה וקירוב ולהעיב את עבודת השם. קודם כל אנחנו רוצים לבקש מחילה, השתדלנו מאוד, אתה תמיד לא רצית שיעזור לך, בפרט גיסי היקר ואחותי שממש טיפלו בהם בשנים האחרונות בכזאת מסירות בלי גבול, ממש כן
דברים שלא רואים. אבל אתה מגיע עם ספר שלם של תירה, של אבוידה סמידס, של להאיב את התירה הלומדיה, שתהיה באמת מליציו אישר בשביל אמא, תאריך ימים בבריאות, בשביל כל הילדים, נכדים, השכונה והמשפחה, בילה המובס, בילה השם המובס לנצח, ומוך השם דימו, מעל כל פונים ונועים עומאים. הקטן, רב שמעון. אני מדבר כמה קטעים באנגלית ואחרי זה לסיים בלוש הקודש. Zaidi used to tell me he understood that whoever stayed in Seattle, Washington, where he was born, neither him nor his future family would stay Jewish. He counted on, in one hand, the other people from Seattle that became Rabbanim, or Talmidot Chachmot from Seattle, and those were who went away to yeshiva. He learned early on in his life from his Rabbanim what it means to take achrayas. When his Marada Asra in Seattle, Rav Shalom Pinchas Vogelenter, asked his mother, how much is the bus ticket to Baltimore? She asked him, why does that concern you? He says, it is my business, I'm his Rav, and he covered the cost. He learned from his mother, the Safta Chaya, Alei Shalom, what it means to be Maisa Nefesh, so that his children would be Yerushalayim and B'nai Torah. He was a fourth, fifth generation of Chazanim. Here in Eretz Yisrael, you have Chazanim Gedolim like Helfgott. In Litta and Latvia, in Vilna and Warsaw and Riga, the biggest Chazan's name was the Shagas Aryeh Schlossberg. That was his Zeta. And all of the Shagas Aryeh's sons were all Chazanim. They came to America. My Shver Leben Zatzal had the app as a child, was in the choir of both shuls, from shuls in Seattle, Bika Choylum, where his father was the Chazan, and the other one. He was a Bal Kishrin Atsum of Koyl, of Shira. But his mother understood that her yichus of Torah and Rabbanis was what awaited her son. At the age of 12, he traveled days on a bus. His uncle, Reb Leib Mazovetsky, his mother's brother, introduced him to Mishnayos. From then on, he was never mafsik limud Mishnayos. Like Kamo Dodo Rablei Mazovetsky Nichnasoto La'olam Shal Shas Mishnah Gam Chomi Zatzal Nichnas Yeladim Shali V'Yeladim Shal Gisi L'Shar Mishnayis.
ולא רק מסכת אחד, אבל כמעט שעס משנה, ולא רק נכד אחד. Shtemes Reshana, 12 years, he learned in Yeshiva Ner Yisrael. B'tkufato hu haya ha-talmid, ratzif, b'yeshiva Ner Yisrael, b'Baltimore, yoter, b'kala ha-talmidim, b'historia shel Ner Yisrael. B'tkufato. Kishahu haya yekitemu v'gar, ben, esim eshtayim, shalosh kvar, hu omer le Rosh Yeshiva shelo, Rabbi Yaakov Yitzchak Rudiman, Eitzel Hu Yoshev Eitzlo B'Shulchan Shabbat, Begam Laskir, Shinatayim Ratziv Hu Lo Haya Lo Pruta Lechzor Baitul Vakeret Ima Shalo. Rak Yomim Kalelus B'nei Yisrael B'Gil Shalosh Yisrael B'Asre. Po B'Dareinu Al Yeladim Shalanu Nechuzerim Baita Pam B'Chodesh Olay Pam B'Shluayim. Yif Shala Sig Mazeh. שנתיים, בלי חזיר הביתה, בלי פרוטה בכיס. He said to Rav Rudiman, the day I leave Yeshiva Ner Yisrael will be the worst day of my life. Rav Rudiman said, Schlossberg, du machst da toys, you're making a mistake. It will be the best day of your life. Says in the Gemara, Kishacharev, Mishacharev Beis Hamikdash, Shein LaKadosh Baruch Hu, El Adalet Hamas Shel Halacha. Rav Rudiman explained to him, why does the Gemara say just El Adalet Hamas Shel Halacha? Sorry, the Gemara said that Kadosh Baruch only has the kinyan of Dalet Hamas Shel Halacha. Why a kinyan of Dalet Hamas? There are other kinyanim. Why not kinyan Meshicha? Why not kinyan Hagbo? Kinyan Chotzer? What does it mean to have Dalet Hamas, a kinyan of Dalet Hamas Shel Halacha? His Rosh Yeshiva explained to him that wherever he'll go, he'll take the Dalet Hamas of Halacha with him, the Dalet Hamas of Ner Yisrael, the Dalet Hamas of his Limud HaTorah with him. 12 years. Then he went to Eretz Yisrael and he united with his mother's cousins, Rebbe Rafael Eliyahu Mishkovsky Zatzal, Rebbe David Mishkovsky. And they chose him. Rebbe Tzimchana Mashavshik chose him to be the Hoizbach of the Mashbak of Rebbe Eliyahu Lapyan. What does it mean to learn from a Rebbe? What does it mean to be a Kelmer? Just like they say that in Kelm, before the Churban of Europe, you can set your watch to the Kelm Yeshiva. Afilo bekelm hagoyim yochlim lesader et ha-sha'on shalehem lefi ha-sha'ot ke'abachrim nechlesu la-yeshiva matai hem efsiku lepaleh, matai hem chuzrim. La Essen Tog, Biglal Bekel, Makol, Kamo Yekim, Punt, Kol Sha'ah, Zman Limud, Zman Tfila, Zman Achila, Zman Yeshina, Zman Chulin. My Shver was never on time. Af Pam Bechayim, Hashreshli Haya, Bizman Litfila. Biglal Huaya, Esrim Dakot Mudam, Tfila, Shachris, Mitchen Mayriv. Va'af pam lo yamuchar mukdam.
וכשמו גיסי סיפר איך הוא לקח אחריות ופנס את הסכמים בשביל האחים שלו. רב רימינון אמר לו שלא היה לו בחור בישיבה שעבד כל כך למוסר נפשו כל כך למען משפחתו. בגלל רב רימינון התחיל לדעת למה הבחור הזה לא היה בסדר ערב, בגלל הוא היה מורה בתלמודי תורה. הסיפור של החיים שלו, איך שהוא היה מחנך פה בעיר אחד, בעיר אחר. לדוגמה, כשהתחתנתי עם בת שלו, אבא שלי זצ"ל כל כך התלהב על הכישרונות, איך שהוא דרש, והשם הברוכס, איך שהוא דרש בעבורת, ואבא שלי זצ"ל שואל אותו, רב דוד, הוא שואל את חומתי, זוזן גזות, למה הוא לא רב קהילתי גדול, בכישרונות שלו הוא יהיה רב גדול גדול? כמה אנשים שואלים אותו זה? הוא היה רב פעם, ראש ישיבה רב יעקב, ראש ישיבה החתן של רב רודמן, רב ויינברג, נותן לו רבונס בלקסינגטון פארק על יד מחנה חייל הים של אמריקה, והוא טיפל להיות גם רב של חייל הים שם. והוא היה בצ'רלסטון, סאות' קרוליינה, קינגסטון, פנסילבניה, וולקסברי, דנבר, קולורדו. והוא הבין את הרחובות של העולם, היה לו רק כיתה א' לח', וברגע שהוא שמע שהקהילה הקונסרבטיב רוצים לבנות תיכון בדנבר, הוא התקשר לתוירם סורי בניו יורק, רב יוסף קמנצקי המנהל אז של המסד, הוא אומר, אני בדנבר, אני דוד שלוסברג, אם אתה לא עוזר לי לבנות תיכון, ישיבה קטנה לא יהיה עתיד בדנבר. בגלל הקונסרבטיב פותחים בית ספר, וכל התלמידים והתלמידות שלי בבית ספר שלי יוצאים לשם, וכך נולד ישיבת תורת חיים בדנבר. רק לפני חודש מישהו פוגש את גיסי בבית הכנסת, בבית וגן. אני תלמיד של רב שלוסברג בדנבר, קולורדו, אני זוכר אותו עד היום, הוא חינך אותי בדנבר כשהייתי בן 11. שואלים, מה היה התפקיד, מה היה הסיבה שהקדוש ברוך הוא סידר שהוא נוסע בכל כך כמה מקומות, כמו יהודי בודד, או בודד, בארצות הברית. וזיידי, הוא נתן לי את התקובה, את הסיבה הזו הפעם, אחד מהדרשות, שהוא כותב על אלקונה. שואלים חז"ל, אומרים, למה אלקנה זוכה לבן כמו שמואל הנביא? אז מה חז"ל אומר? בגלל היה מצווה לבנות משכן בשילו ולהביא קרבנות ועולות לרגל לשילו, והפסוק כותב לשכנו תדרושו ובוסו שמה, אבל הפסוק לא כותב איפה ולאן. הרמב"ן, זיידי כותב שהרמב"ן
לימד אותנו שהסיבה כשהבני ישראל נוסעים לאלו לרגל בכל מקום, בכל פינה, הם שואלים איפה בית השם, כך כל יהודי יגיד לשני ולפרס את העניין. וחזל אומרים שכל שנה אלקונה עושה מסלול אחר. זה ברור לי שחומי גם הוא עושה בדיוק באמריקה כמה שנים בכל הערים שהוא היה מחנך, שהוא היה מורה וגם מנהל של המויסד. לפרז את עניין של לימד התוירה, לחיות את מסורתנו, לחיות את דרך התוירה. היה לו כמה שיטות בחינוך, ואני מקצר רק שתיים שחשוב. א', אל תחשש שילד או ילדה לא יכול להגיע ללמוד. באיזה רמה של הילד או ילדה או נער עומד או עומדת בלימודים, תן לו קצת אתגר, הוא יכול להגיע. הוא התחיל ללמד משניות לילדים שלי בגיל 5-6, כך הוא אמר לי, זה בסדר שמר אל תדאג, הם יוכלים. וכך הוא מניהל את התלמוד התוירה, גם לתן לילדים אתגרים. היה נחס עצום שפעם אחד מהתלמידים שלו, ואני יודע את השם, של הבחור באיזה עיר שהוא היה מנהל, שהאבא של הילד רוצה לקח אותו ברכב לבר מצווה שלו בשבת, והילד אומר לא, למדתי את זה אסור. אז הוא נוסע כמה קילומטר להגיע לבית הכנסת בשביל לבר מצווה, רק גם מה שהוא יודע, מה שהוא לימד מהשוור שלי. כל המכירים מה זה לייקווד? זה היה בלייקווד. בתקופה זה לייקווד לא היה כמו לייקווד של היום. השיטה השני, בתעודות. הוא אומר שמעון, הוא סיפר לי, שמעון, השיטה שלי שאמרתי להמורים שלי, לא לנתן ציונים לילדים בצדק. הציון על התעודה צריך לפי היכולת של הילד, של הסטודנט. לא לשפוך מלח על הילד. לנתן לו אתגר שהוא יוכלו להגיע אולי בזמן לימוד הבא. הוא היה תמיד חכם עצום. היה לו סמיכת יורה יורה יודה יודן כפול שבע מהגון רב אליהו משקפסקי ראש ישיבה שלו, מהרב אליהו רם הרב בייסטן הגול של ירושלים, רב יעקב וכפוגל ממי השורים, רב יצחק אריאלי שכונת משכנויס, רב שלמה זבן, רב ראובן קאץ פתח תקווה, רב יצחק אונטרמן. הוא הגיע מפתח תקווה וגם מבחן יצור יכול מיכל גורדן הלם של ראש ישיבה גם. פה בארץ לא היה לו ברירה, בתקופת מלחמת יום כיפור הם גייסו אותו. הוא היה בחבר קדישא של רב צבאי. שאלתי אותו, מה עשית? הוא אומר לי, שמעון, אספתי את החתיכות של הקורבנות של הילדים שלנו. הוא עושה את הקבורה וזוהות את הגופות וחתיכות גופות. כך, זה מה שהעבודה שלו היה. והיום של הפיגוע במעלות 24 ילדים נערים נהרגו. הוא גם הולך לסדר את הקבורה. Thank you.
לא היה דבר כזה כמו זקה שיש היום. השייכת שלו לתורם סור הוא לא היה רק מנהל ומחנך בבית הספר שלו בקומי. הוא חיבר שתי ספרים תרגילים שהותפס בתורם סורה שכל התלמודי תורה יכולים להשתמש, אחד על מגילת רוס והשני על מגילת אסתר. וגם הוא כתב הרבה מאמרים בהוצאות של בעולם החינוך, קוראים את זה המנהל, הורים יהודי. הנהר כל כך גדול שלו, שרב שלום שרדרן ביקש ממנו לשמוע, להקשיב להקלטות שלו של רב אלה, לעורך, לשום את כולם בשביל הקרח אלף של לב אליהו. עד הימים האחרים הוא היה ספר מוסמה הלך, כמו רב מלינוויץ אמר. כשהוא היה בבית חולים לפני חודשיים, הוא היה בכלל בן אדם מאוד נעים, אבל כבר האחים והאחות שם לומדים, הוא לא היה בן אדם קל לטפל. למה? בכל זאת שכל הנוזלים שהיה מחובר לו מקדימה מאחורה, הוא ביקש לנתק אותו שיכול להגיע עם הנוזלים, עם הכל, לבית הכנסת בבית חולים בקומה אחר. מאוד מעצבן אותו כשלא היה אפשר. הוא בגן מן שמו מתי סליחס פה בבית חולים, 6:30 בסדר, אני שמה. הוא אמר, אל תדעו מה פתאום. הוא הגיע. מהשבס אופרף שלי לפני 22 שנים עד לפני כמה חודשים הוא כותב כל שבוע דרשה לפרשה. הרשימה של המקבלים התחיל מרק בפני משפחתנו ליותר מ-60 אנשים, תלמידים, תלמידות, שכנים, גם בארצות הברית וגם פה בארץ. הוא היה תלמיד חכם. למה אני יודע תלמיד וחכם? איזו חכם הלמד מכל אדם. כשהוא פוגש רב צבי פויר פה בשכונה, אפילו צעיר ממנו 30 שנים, וואו, איזה חידוש, איזה וורט, איזה דרושה. רב מלינוויץ, רב זכייריש, רב קורנפלד, כל רב שפחות בגיל שלו, הוא כל התלהב מה שהוא לימד ממהם. אחיינים שלו, הפיירס, אחיינים שלו, בנים של אחים ואחות שלו, כולם תמיד חכמים, כולם דבוינים, הוא אמר לי. הוא נהנה מאוד. הוא קרא לו לא אחיינים. שום פעם אחת ששמעתי שהוא קרא את האחיינים שלו אחיינים. הוא קרא את כולם גדולים, גדולי הדור. והוא עושה לו כשהוא קטן, יש לו ירידים. 7 פעמים, אבל הוא קטן לעומת זאת הגדולים שלו, האחיינים שלו, כך הוא סיפר לי. כשהוא חוזר מהבית חולים לפני חודשיים, הוא היה כל כך מעצבן, שהוא נפל מאחורה 30 בלט מהדף יומי. אז הוא התחיל לחזור 3 בלט כל יום, במרץ, להתקין. הוא אמר לי פעם, שמעון, יש לי עוד 5,000 דרשות, עוד שעוד לא כתבתי. האסון שלו היה לו את הצ'אט לכתוב את העוד 5,000 דרשות. הוא אמר לי פעם, ביומור, אבל הוא היה רציני, בשיטה שלו של שלום בייס. הוא אמר לי בשם רבליה,
Shimon, Sholim, Matai Chosin Doma Lamelech. At kol hazman shechatan mechabit et shto kmo malka, u mechabit et shto kmo malka. Hu haya melech kol hachayim shelo. Hu haya shliach tzibur yam narayim ve'abet ha'kneses ha'gadol ve'afula shloshim shanim. והיה לו ספרייה של ניגונים, מוג'ץ, חסידוס, ליטפש, ישיב אשי, הכל. מה הוא שר שם? הניגונים שהוא יודע שהם נהנו, שהם השתתף. והכשרונות קול שלו. היה מעניין שהוא היה גם בעל כישרון על הכינור זה היה זה כינור דוד אני מסיים מאחד מהדרשות שהוא כתב הוא הביא פעם את הכלי יוקר על הגמור בסנהדרין יושנו משיח בשתי זמנים ואיתו אחישנו זמן שהקדוש ברוך הוא קובע משש עזמי ברשיס ברוך כמו שכתוב רואה לכים מרחפס על פני המויים זה זמן של משיח זה בעיתו ומה אחישנו ברגע שבני ישראל לא עושים תשובו משיח יבוא זה לא אותו לי זמן כמה פעמים שהוא כתב את דברות הזה במילים האחרים הציפיות שלו למשיח בעניין הזה אני מסיים מהחזל שהוא הביא ממש לפני שנה פשוט ויחי בהדרשה שלו רב שמואל בר נחמן פותח כי אנוכי ידעתי את מחשבותי אשר אני חושב על יחם נאום השם מחשבויס ולא לרץ לתת לכם אחריס ותקווה זאת אומרת אנחנו חושבים שיש לנו צרות, לא יודעים שכל מה שהקדוש ברוך הוא עושה זה לתת לנו אחריס ותקווה. הוא סיים את הדרשה שלו, חזק חזק ונתחזק בביאת המשיח צדקנו בעניין בית שליבאי השלישי במערב ימינו אמן. בשמי, בשם אשתי בשם הילדים שלי, נכדים שלך, מבקש סליחה, מחילה וכפרה. אם אנחנו לא מטפלים אותך לפי שצריך, אם אנחנו לא מכבדים אותך כמו שצריך.